חברת שוגארט מיבנה החלה לפעול בשנת 1990. בבעלותנו מפעל ייצור ואריזה מן המשוכללים והמתוחכמים בארץ. שוגארט היא שהביאה לישראל את בשורת מקלוני הסוכר, מנות סוכר אישיות, הארוזות במקלונים ארוכים וממותגים. מוצרינו נועדו אמנם לביסוס הזהות האישית או המותגית, אך בתוך האריזה נמצאים מוצרי מזון משובחים. הטיפול במוצרים האלה דורש התייחסות מקצועית ויכולות טכנולוגיות מורכבות בכל הקשור להיגיינה, טריות, בקרת איכות, כשרות, אחסון וניהול מלאי, שינוע והובלה ועוד. כל מוצרינו נארזים במפעל המשוכלל והמתקדם שלנו. במסגרת תהליכי הייצור מיושם נוהל בקרת איכות קפדני, הכולל שימוש בגלאי מתכות ובודקי שקילה, וכן יכולת עקיבה לאחור, traceability. בזכות כך, המפעל עומד בדרישות תקני האיכות המחמירים ביותר, ISO 2022 ו-HACCP. אנו מקפידים על רמת ניקיון גבוהה במיוחד בכל שטחי המפעל. הכניסה לשטח הייצור מחייבת חיטוי הידיים ומקלחת אוויר. חומרי הגלם מאוחסנים בחללים אטומים בטמפרטורה מבוקרת ובנפרד מן המוצרים המוגמרים. מכונות המילוי והאריזה וטכנולוגיות הדפוס שלנו הן מהמתקדמות בעולם, ובזכות כך אנו מספקים שירותי אריזה גם לגורמי חוץ. המלאי הנשמר דרך קבע במחסן האריזות שלנו מאפשר מענה מהיר לכל דרישה בשיטת Just in Time. האחסון בסביבה מוגנת ונקייה מגן על מוצרי האריזה מפני אבק וקרינה. שוגארט גאה להציע שילוב ייחודי של יכולות ויתרונות. גמישות מלאה בייצור, אפשרות להפקת סדרות קטנות גם ללקוחות פרטיים. שימוש בטכנולוגיות מתקדמות ואוטומציה מלאה של תהליכי הייצור ליעילות מרבית ולחיסכון בעלויות. אפשרויות גיוון אינסופיות וריבוי מסרים באותה סדרת ייצור. אצלנו כל אחד יכול. שילחו אלינו תמונה, לוגו או קובץ גרפיקה, בחרו את המוצר והגדירו את המסר, אשרו את הצעת העיצוב, ואנו ניצור עבורכם את המיתוג המושלם.